טוב, אז דבר ראשון, מה שצריך לעשות זה להוציא את המעבד. במקרה הזה אני כבר הוצאתי את המעבד ולא צילמתי, ולהוציא מלוח האם הישן את כל הקבלים. יש קבלים של חשמל שמחוברים, אני מתחיל לנתק אותם. שימו לב שצריך לעשות זה בעדינות. במקרה הזה, אתם רואים, יש כזה מין בליטה שצריך לחוץ עליה. אני מנתק את קבלים האחרים, ופה יש איזשהו אזור שצריך להסתכל עליו באופן מיוחד. זה האזור שבו יש חיבור בלוח האם לבין המארז. את כרטיס הקול או את כרטיס המסך צריך להוציא, והנה אני מראה לכם כאן איך אני מוציא את זה. צריך פשוט לפרק את הברגים, להוציא את החלק הזה, והנה הכרטיס. פשוט יש בצד איזשהו מקום שאתם לוחצים עליו, מין פלסטיק כזה שנמצא בצד ימין כאן בתמונה. אתם לוחצים עליו ואז הכרטיס יוצא. פה במקרה הזה אני מראה לכם כבר כשהכנסתי את לוח האם החדש, אבל נתייחס לזה כאילו זה יעשה. יש לי את הברגים האלה שאתם רואים, אני צריך לפתוח אותם, להוציא גם כן את הקבלים של המעבד. אלה הברגים שבהם אני מחבר את לוח האם למקום, ואני עושה את זה כמובן בעזרת מברגי פיליפס. אני מניח את לוח האם במקום, מחבר אותו, אתם רואים את האזור הזה של הבורג לאזור הזה במארז. ועוד דבר חשוב לעשות זה, אתם רואים את הפחית הזאת? הפחית הזאת שייכת ללוח האם, כלומר אתם צריכים שכל פחית כזאת יש לה את הלוח אם שלה. אם אתם קניתם לוח אם, אז יגיע איתו פחית כזאת להחליף גם את הפחית. זה לא סטנדרטי, אוקיי? שלב הבא, להכניס את המעבד החדש ללוח האם החדש. די פשוט, אתם צריכים גם לשים משחה טרמית. אני במקרה הזה לא מראה איך לשים אותה, אבל אתם רואים את המעברר? המעברר הזה צריך להיות על גבי שכבה קטנה דקה של משחה טרמית. הנה צילום של מזרק משחה טרמית שצריך לשים. אני מבריג את ההברגות של המעבד בצורה מאוד פשוטה, זה מאוד ישיר. יש לכם מין כאלה צ'ופצ'יקים שאתם צריכים לפתוח. ברגע שאתם תתחילו להתעסק, אתם כבר תבינו מי נגד מי. והחלק החשוב יותר הוא החלק הזה. פה אני צריך לחבר את הקבלים שיוצאים מהמארז ומדליקים את המחשב. כאשר במקרה הזה, הכי חשוב, אני אומר, זה הסוויץ' הזה שנקרא פאוור סוויץ', אוקיי? וכדי לדעת איפה לשים אותו, אני עכשיו קצת אתקרב עם התמונה, אתם פשוט שמים אותו איפה שרשום פאוור סוויץ' בלוח האם. וזהו, למעשה, הדבר היחידי שאתם צריכים לשים כדי שלוח האם יעבוד, זה את הפאוור סוויץ'. אתם יכולים להכניס גם את כפתור הריסט, אתם יכולים גם לחבר את הנורות של הלד ואת הנורות של הארדיסק, שנותות אינדיקציה, אבל מספיק רק לחבר את הפאוור סוויץ' כדי שאתם תוכלו ללחוץ על המתג והמחשב יעבוד. במקרה הזה, זה מה שאני עשיתי. פשוט חיברתי רק את הפאוור סוויץ' כי כל השאר לא מעניין אותי. אז רק שתדעו את זה. זהו, המחשב עכשיו כבר מורכב, והנה לוח האם עם המעברר שכבר עובד. מה שלא הראיתי מקודם זה שצריך לחבר גם את הזיכרון, אז כאן מחברים את הזיכרון כמו שאתם יכולים לראות. כמובן שלחבר את הקבלים של החשמל שיוצאים מהספק, לחבר את ה-R דיסק, במקרה הזה לא חיברתי אותו קבוע למארז, וכמובן את כרטיס המסך, וזהו. ההדרכה הזאת היא לא הדרכה מלאה, היא לא הדרכה שנכנסת לפרטי פרטים, ולא כל דבר גם הראיתי, אבל זה כן ייתן לכם את ההתחלה. תוכלו להיכנס ליוטיוב ולחפש וידאו נוספים אולי שישלימו את מה שחסר בוידאו הזה, אבל זה דבר שבהחלט אתם יכולים לעשות אותו בעצמכם. הנה, עשיתי את זה, וזה לא היה כל כך מסובך, והמחשב עובד תקין והכל בסדר. אז זהו, תודה לכם על הצפייה, ונתראה בוידאו הבא.